דיברתי איתך, אדוני המנכ״ל, ושאלתי אותך, מה קורה עם הפניות של האנשים? איך מגיעים אליכם? איך אתם בודקים? קח אותנו פנימה לתוך החיים היומיומיים של קופת חולים. במצב נורמלי, שמטופל מרגיש לא טוב, אנחנו לא, בבקשה, הרופא יבדוק אותך, יטפל בך, תקבל תרופות. עכשיו אנחנו לא יודעים. רגע. אתה לא יודע... אל תבוא. קודם כל, אל תבוא. לא, אנחנו לא אומרים אל תבוא. אנחנו אומרים, תשתמש בבקשה באמצעים הדיגיטליים, אנחנו מסבירים למה. אחד, אתה לא יודע אם אתה חולה, ואנחנו לא יודעים אם אתה חולה. ותכף נגיע לעולם הבדיקות. ואגב, לכן, אנחנו רואים מבוגרים. הסיפור תכף. של הטכנולוגיות זה לא פשוט, לא קל. אני, גם לזה יש לנו פתרון. אז אחד, אנחנו כבר שנתיים באוויר, עם כל האמצעים הדיגיטליים. יש לנו את הרופא האישי שלך, שמכיר אותך כבר 20 שנה, שאתה יכול לקבל שירות רפואי בווידאו. הכל דרך התיק הרפואי. אתה יכול להתכתב איתו, לשאול אותו שאלה, אתה לא חייב לבוא. כל המנהלות, ההתחייבויות, ההחזרים הכספיים, הזימון תורים, הכל באפליקציה. ואנחנו כבר חודש באוויר, אנחנו גם מביאים לך את התרופות הביתה. בעצם אנחנו... אתם, קופת החולים שולחת את התרופות, אנחנו בלאומית, בלאומית שירותי בריאות מספקים לך את התרופות עד הבית, זאת אומרת, אני כבר ב-100% דיגיטל. ואני אומר לך, בבקשה, לפני שאתה מגיע, במצב הנוכחי... דבר איתי בווידאו, דבר איתי בהתכתבות, ואלה שלא מסתדרים בדיגיטל, אנחנו גם עושים את זה. תגיד, אתה בטלפון. יכול לבחון ולבדוק ולאתר חולים בקורונה דרך הטכנולוגיות האלה? יש דרך? שנייה. השאלה הזאת מצוינת, ואני אתן לך עכשיו מידע שאין אותו אצל הרבה אנשים. חברת ראש, אמריקאית, הודיעה שביום חמישי-שישי האחרון, קיבלה אישור FDA לביצוע בדיקות קורונה עם מכשיר, עם תפוקות גבוהות, שיודע לבצע 4,000 בדיקות ביום. לאומית היא הקופה היחידה שבמקרה לא תכננו, לפני חודשיים, קנינו מכשיר כזה, במודל הישן שלו יותר, שנמצא אצלנו שמוכן לבדיקות אחרות. כל מה שאני צריך בשביל לבצע את הבדיקות, זה אחד, שיתנו לי אישור לקנות הריאגנטים, כי היום משרד הבריאות שולט בשליטה מרכזית, שיהיו מספיק מטושים, ו... רגע, תרגם את זה לעברית. מטוש זה המקל הזה, עם הזה שבודקים, ואת כל השאר אני אוכל לבצע בדיקות קורונה לכל המבוטחים שלי בקהילה, ואם משרד הבריאות רוצה לשלוט, אני מוכן להקצות את המכשיר גם לחברי קופות אחרות ולמדינה, מה שהחליט משרד הבריאות. צריך לעבוד 24/7 כרגע, בשיא המהירות, לאשר את הפעילות. רגע, אז מה אומרים לנו שחסרות ערכות? או יש משהו שחסר, אין מספיק ערכות. יש כרגע כנראה מחסור, מה שנקרא הריאגנטים, החומרים למכשיר והטושים האלה, וכנראה שגם יש איזה רצון של משרד הבריאות לשלוט בנתונים. אני חושב שזה קריטי, והמשך לשאלה שלך לפרופסור חגי, תראו, אנחנו שולחים את הסגל הרפואי שלנו לקרב, בלי נשק, בלי שכפ"ץ ובלי קפלן. אתה אומר ההפך ממה שאומר פרופסור לא, חגי. לא, אני לא, קודם כל אני מצדיע לפרופסור חגי על האמירות שלו, ואני גם מסכים כל מה שהוא אומר. עכשיו אני, יש לי את האמירות שלי. הסגל הרפואי מוטרד מאוד. למה? כי מגיע מטופל, קצת משתעל, קצת זה. הרופא לא יודע אם יש לו קורונה, והמטופל לא יודע אם יש לו קורונה, ואני לא יודע אם יש לו קורונה. והרופא הזה, חלקם הגדול, הם בגילנו, והם כבר בקבוצת סיכון. וחלקם הצעירים יותר, יש להם משפחות עם ילדים, גם הם מוטרדים. והתפקיד שלנו זה להגן עליהם. אני מומחה לא רק במנהל מערכות בריאות, אלא גם בארטילריה. כשבארטילריה יש ירי של ארטילריה, מה אנחנו אומרים ללוחמים? שכפת, קפלת, קנון צפיגה. אותו דבר צריך להגיד למערכת הבריאות. אני צריך לתת כלים. מה הכלים שיש? אחד, מסיכות כירורגיות. אני הבוקר הנחיתי לתת, בעדיפות ראשונה, לרופאים, משפחה, רופאי ילדים, אחיות ורוקחים, מסיכות כירורגיות. ואני מקווה שעד, במהלך השבוע הזה אני אקבל עשרות אלפי מסיכות, ואני אתן לכל הסגל הרפואי בעדיפות ראשונה, וכשמגיע מטופל למרפאה, אם הוא מגיע, אני אומר לו, סתן לשוויה, לפני שאתה נכנס למרפאה. מסיכה. אם יש לך תסמינים, ולא באת בדיגיטל, ולא השתמשת, ונניח הרופא ביקש שתגיע, אנא ממך, שים מסיכה, נשים אותך בחדר. לפי מה שאתם אומרים, ואני שומע כאן בין השורות, לאט לאט הפקק שנוצר בהתחלה, עם הקיטים ועם המסכות, וברמה העולמית אפילו, זה מתחיל להשתחרר. אם אתה יכול לקבל כבר עשרות אלפים, זה אומר שמתחיל להגיע חומר חדש. אין שאלה שזה יקרה, עוד הפקק לא שוחרר. לא שוחרר לגמרי, אבל מתחיל. אני אמרה למשרד הבריאות לעזור לנו להפעיל את המכשיר מהר ככל האפשר.